טוב, בואו נראה את התרגיל הזה. התרגיל הזה לקוח מהספר של בני גורן, חלק א', שאלונים 804-806, עמוד 424, שאלה 10. השאלה תתבסס על מציאת שטח של משולש על פי שתי צלעות והזווית שביניהם. בואו נראה, יש לנו פה מלבן, A, B, C, D. נתון לנו זווית D1, שהיא שווה 28, וכמו כן נתון לנו צלע, המלבן, DC. שהיא שווה 8. כמו כן, נתון לנו שהצלע הזו, KC, שווה ל-CE. סימנתי אותם פה בירוק, הן צלעות שוות. אנחנו צריכים למצוא את הקטע הזה, KE, את הצלע הזו, KE. מה שאנחנו נעשה, אני קודם רוצה למצוא את הצלע הזו, KC, שכמובן זה גם CE, אני אמצא אותה, על ידי שטח המשולש KDC. אני אבטא את שטח המשולש בשתי דרכים. בואו נראה איך מתחילים עם זה. זווית D1 שווה 28. עכשיו, שימו לב, אלכסוני מלבן הם שווים וחוצים זה את זה. זאת אומרת, נניח אם כל אלכסון הוא 10, אז הם גם חוצים זה את זה, ולכן כל קטע פה, DK ו-KC, הם שווים ביניהם. אם זה היה 10, אז זה 5, ו-KC גם 5. ולכן, KD שווה ל-KC. קיבלנו פה משולש שווה שוקיים. בגלל שזה משולש שווה שוקיים, אנחנו יכולים למצוא את זווית C2, כי זוויות בסיס שוות, ולכן זווית C2 שווה לזווית D1. אז יש לנו פה זווית C2, גם 28, זוויות בסיס שוות במשולש שווה שוקיים. אם אנחנו נעשה סכום זוויות במשולש הזה, DKC, אנחנו נוכל למצוא את הזווית הזו, זווית DKC. אז אנחנו נעשה 180 פחות 28 פחות 28, החסרתי את זוויות הבסיס, נקבל שזווית DKC שווה 124. זווית DKC שווה 124. עכשיו אנחנו נבטא את שטח המשולש הזה, DKC. DK שווה ל-KC. בואו נסמן את זה ב-X. עכשיו אנחנו יכולים לבטא את שטח המשולש הזה בעזרת שתי הצלעות האלה, DK ו-KC, והזווית שביניהם שמצאנו אותה, שהיא שווה 124. אז כמה שווה השטח הזה? שווה DK כפול KC כפול סינוס הזווית הזו חלקי 2. אז זה X כפול X כפול סינוס 124 חלקי 2, ואז אנחנו נקבל x בריבוע. אנחנו בואו נמשיך את זה רגע, נראה את זה. אנחנו נקבל x בריבוע כפול סינוס 124, זה הזווית שביניהם, חלקי 2. נפשט את זה במחשבון וקיבלנו שהמשולש הזה, DKC, שווה 0.414x2. עכשיו אנחנו נבנה משוואה שנייה. בואו נראה בעזרת איזה צלעות נוכל לבטא את המשולש הזה, אותו משולש. DKC, עכשיו אני אבטא אותו בעזרת שתי צלעות אחרות. DC ידוע לי, לכן אני אבטא עכשיו את שטח המשולש בעזרת DK, שסימנו אותו ב-X, ו-DC, שהיא נתונה לנו, 8. והזווית D1. בואו נראה, השטח הזה, DKC, של המשולש DKC, שווה ל-DK, הצלע הזו, כפול DC, כפול סינוס זווית D1, חלקי 2. אז בואו נרשום את המשוואה הזו. DK זה X, אז הנה X כפול DC זה 8, כפול סינוס זווית D1 זה סינוס 28, חלקי 2 זה שווה 1.88X. אז בעצם ביטנו את שני, את שטח המשולש DKC בשתי דרכים. בדרך אחת עם, צל, עם שתי צלעות אחרות ופה עם שתי צלעות אחרות, וקיבלנו 0.414 וקיבלנו x בריבוע וקיבלנו 1.88x. זה שווה לזה, כן? כי מדובר בשטח של אותו משולש. אז נשווה בין הביטויים האלה. 0.414x בריבוע שווה ל-1.88x. פה אפשר לצמצם את ה-x, כי ה-x הוא לא שווה 0. x הוא צלע ולכן לא שווה ל-0. יש פה משוואה עם נעלם אחד, פתרנו וקיבלנו ש-x שווה 4.535. בואו נחזור לסרטוט רגע. מי זה ה-X? ה-X זה KD, ו-
KC, כן? וזה שווה 4.543. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה את אותו דבר, אלא שהפעם נעשה את זה במשולש הזה, KCE. KCE. ולמה אנחנו יכולים לעשות את זה? כי הצלע הזו נתונה לנו, כבר מצאנו אותה, 4.543, ו-CE שווה לצלע הזו, אז גם היא 4.543. אז בואו נמצא את הזווית שביניהם. פה לא קשה למצוא אותה, יש לנו זווית C1, היא 90 מעלות, כי זה הישר הזה, הוא המשך של צלע המלבן, ולכן זו 90 מעלות. זווית C2, מצאנו אותה קודם, שווה 28, כמו זווית D1, אז 90 ועוד 28 ייתן לנו 118. עכשיו אני יכול לבטא את, למצוא בעצם את שטח המשולש KCE. יש לי את הצלע הזו, יש לי את הצלע הזו, יש לי את הזווית הזו בין הצלעות שהיא שווה 118. אנחנו נכתוב את זה ונמצא את השטח של המשולש. הנה. KC זה 4535 כפול CE זה גם 4535 כפול סינוס הזווית שביניהם זה 118 לחלק ל-2. מצאנו ששטח המשולש KCE הוא 9.08. שטח המשולש KCE הוא 9.08. עכשיו אני רוצה למצוא את KE. אז אני אבטא עכשיו את שטח המשולש בעזרת הצלע KE. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו נעשה KE כפול EC כפול הזווית שביניהם, E1. כן? אז בואו נראה. CE, יש לנו אותו. KE, אנחנו רוצים למצוא. שטח המשולש, יש לנו, חסר לנו זווית E1. כמה שווה זווית E1? בואו נסתכל. יש לנו את המשולש הזה, KCE, הוא משולש שווה שוקיים. KC שווה ל-CE. יש לנו פה את זווית הראש. מצאנו אותה קודם, היא 118. לכן נעשה סכום זוויות במשולש הזה, זה יהיה 180 פחות 118, זה 62, לחלק לשתי הזוויות בסיס. 62 לחלק ל-2, לשתי זוויות בסיס, קיבלנו שהזווית E1 שווה זווית K1, וכל אחת מהן שווה 31 מעלות. עכשיו אנחנו יכולים לבטא את שטח המשולש בעזרת CE, KE וזווית E1 שהיא 31 מעלות. בואו נראה. הנה, שטח המשולש, KCE, שווה ל-CE, KE, כפול סינוס E1, חלקי 2. שטח המשולש הזה, כבר מצאנו אותו קודם, 9.08, מצאנו אותו בעזרת שתי צלעות האחרות, הוא 9.08. CE מצאנו, זה 4.535, כפול KE, כפול סינוס 31, זה זווית E1, כן, מצאנו אותה, וחלק ל-2. יש לנו פה משוואה עם נעלם 1, תעשו את זה במחשבון, זה יישאר. לחלק, להעביר, וקיבלנו ש-KE שווה 7.77. אוקיי, אז בואו נסכם את זה. אנחנו מצאנו בעצם את הצלע KC על ידי זה שביטנו את שטח המשולש הזה, כן? בשתי דרכים. פעם בעזרת שתי הצלעות הזו והזווית שביניהם, ופעם בעזרת צלע אחת וצלע המלבן שנתונה לנו, והזווית הזו. בעזרת זה מצאנו את KC. אחרי שמצאנו את KC, יש לנו גם את CE, כי הם שוות, ויש לנו את הזווית שביניהם, ולכן יכולנו למצוא את שטח המשולש הזה. אחרי שמצאנו את שטח המשולש הזה, אנחנו ביטאנו אותו בעזרת הצלע KE, CE וזווית E1. זה הכל, אתם מזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה ולצפות בעוד פתרונות מלאים לספרי הלימוד במתמטיקה של כל מחברי הספרים. אז תודה ולהתראות. ביי.